כל השאריות משבת. יש כאן בשר טחון, לא רואים, ופסטה. בערב פשוט נעשה עם זה משהו. אנחנו עכשיו בשלב שאנחנו קולטים שיש לנו מלא ציוד, ולא בטוח שיהיה לנו מקום להכניס את הכל. החלטנו שכל האזור הזה של הבגאז' יהיה האזור התפעולי, מה שנקרא, וכל התיקים יעברו לצ'ימי גג. אמן. תראו איזה מצחיקות, תותי עם אזיקים על הידיים. ואין ידיים בתוך השרבולים, כי קר לה. כי היא התעקשה ללכת עם בגדי קיץ היום. אמא, לקחתי מים במקרה. אני לא תצייר, זאת הבעיה. לא צריך לדעת לצייר, צריך ליהנות לצייר. אמא, עשיתי לי. אפשר להריח? טוב, יאללה, בואו. מה שלומכם? אתם רוצים לטעום? רוצה לטעום? אני מלך העולם, בורא פרי האדמה. וואי, זה הרבה יותר טעים מסוכריה. בבקשה חמודה. תמר, שם יפה יש לך. איזה פלפל הכי אהוב על הישראלים? אדום. אתם אוכלים יותר ירקות מאנשים רגילים לדעתך? אני בטוח. זה כמו שיש חטיפים על השולחן ואנשים לוקחים בהיסח הדעת. אז אני מסתובב, אני כותב לי פלפל וממשיך הלאה. בכל מפתח כזה אני... בלוטיים, מתוק. תותי, זה כיף? לא, בכלל לא. אז רגע.